כן, אבל בואו נראה שנייה, נעשה איזה תצפית. הנה הם פה, אני רואה אותם. אני לא איתך, חכה. חכה לי. אתה רואה אותם? אני רואה אותם. אחד אני פה. מוכן לראות. הם שלוש, אתה תיתן בראשון. הוא לידי כבר. הפלתי אחד. אחד עליי. נפל, ראיתי, מצוין. הם שתיים פה. חכה. שים, הם רחוקים, שים. כן, דרבק אותם מלמעלה, הוא זרק עליי רימון, הוא חושב שזה יפגע. דביל. יפה, איי. פוגע אותך. זה היה נשק, זה לא היה רימון. זה האמת חבר שלהם. סיים. תשמע, אתה... הנה הוא בא אליי, יוצד אותי. הוא עבר לסלע פה, אוריאל. ראיתי, יורה בו. הוא בנוק, נפל. יורה בי מישהו מהגבעה, ראיתי. עולה. יחסית קרוב אליך. עולה אליו. חכה. אני שם עוד שילד צ'ארג'. בן זונה הוא פה. חכה, אני שם בנדג'. אל תמות. אני מצמצם אליך, אני איתך. חכה. אני עולה לגבעה, אתה יכול להדליק אותו? שיט, זה לא נותן לי לעלות. הוא סמק, בוא נקפוץ עליו עם ה-SMG. אני קופץ עליו, אוריאל. זרקתי רימונים, סע. קפוץ. 1 HP. או שהוא בנוק? נפל, מצוין.